nightmare. הרוח רפאים לכאורה הזו נתפסה בצילומי וידאו שהיא משוטטת בנכס ארקייד בדלס. הכתם הזה שמוצג בצילומים מרחף על הדשא ונכנס במהירות דרך פתח הכניסה. הנה צילום שני של המתרחש. הצילום הזה צולם דרך מצלמה פחות איכותית, אבל היא קולטת את אותה הצורה כמו בצילום הראשון. מה אתם אומרים שזה יכול להיות? רוח רפאים שנתפסה בצילום, או שזה סתם חרק על עדשת המצלמה? למוזיאון המפורסם הזה בסן אנטוניו יש הרבה פיסות היסטוריה ושפע של התרחשויות מוזרות בלילה. עובדים שומעים לעתים קרובות את שמם נקרא באזור, מרגישים שמושכים להם בבגדים, ולפעמים רואים רוח רפאים שקופה שלדעתם מקורה באחד מהחפצים האינדיאנים העתיקים המוצגים במוזיאון, או אולי אפילו מהאדמה הקדושה שהמוזיאון נבנה עליה. Caught on security camera, a moving apparition. The place could be haunted because of the land it was built on, or because spirits became attached to the artifacts inside. Either way, something that can't be explained is happening inside. הנה סרטון נוסף שצולם לילה אחד ומראה דלת נפתחת לגמרי בעצמה. גם זו לא הייתה דלת רגילה, זו הייתה כספת הבטחה נעולה ואף אחד לא היה בסביבה בשביל לפתוח אותה. נראה שהספרים האלה עפים מהמדף בעצמם בחנות מתנות של אלאמו אחרי שעות העבודה. קשה לדעת אם הם באמת נשלפו על ידי רוח רפאים, או שמישהו פשוט דחף אותם החוצה מהצד השני של המדף כמעשה קונדס. לא דווח על מקרים נוספים בעסק, על מקרים נוספים כאלה, אבל אני יכול להגיד לכם שזה לא מקרה רוחות חדש, ושזה יחסית נפוץ, שרוחות רפאים מזיזות חפצים פיזיים בחנויות מסוימות בזמן הסגירה. האורות המוזרים האלה מרחפים במדבר כבר שנים ללא הסבר הגיוני. אבל לרחף זה לא כל מה שהם יכולים לעשות. אורות אלו ידועים גם כאורות שמשנים גדלים, מתפצלים, מתמזגים ונעלמים בצורה אקראית. לפעמים נראה שהם אפילו נוחתים על הקרקע ונוסעים במהירות גבוהה, מה שגרם לכמה אנשים לחשוד שאולי מדובר באב"מים. יש אנשים שאומרים שמדובר בתופעת טבע הנגרמת מהצטברות של חשמל. מה אתם אומרים שזה? Look at that. Oh my God. Check it out. מספרים כי פסי הרכבת האלו בסן אנטוניו רדופים לשמצה על ידי רוחם של תלמידי בית ספר לאחר תקרית עם האוטובוס שלהם ורכבת. למרות ששום תקרית כזו לא מתועדת באופן רשמי, הרבה מקומיים עדיין מאמינים באגדה. אחת מהן, יסמין מנדז, שאפילו אומרת שיש לה הוכחה מצולמת בווידאו כדי להוכיח. היא רשמה ניסוי על טבעי עם כמה תוצאות מעניינות. הנה מה שתצטרכו לעשות כחלק מהניסוי. קודם כל, שימו אבקת תינוקות על כל המכונית שלכם, ואז תיסעו באיטיות על פני פסי הרכבת. לפעמים מופיעות טביעות ידיים של ילדי הרפאים כשהם נוגעים במכונית שלכם, כמו שיסמין אומרת שקרה כאן. See that black spot? Yeah, that's where the fingers. Mira, mami, las fingers. Oh my God. Oh my God. Está llena de manos. Oh my God, you can see the fingerprints right there. למרות שיכול להיות שמדובר בזיוף, כי ילדים עמדו מסביב למכונית והם יכלו לפני הצילום לעשות את הסימנים האלו. למרות החלק שבו כנראה הילדים עשו את זה לפני הצילום, עדיין יש הרבה אנשים אחרים שאומרים שהם הצליחו לשחזר את הניסוי הזה, אז הסרטון הזה בהחלט יכול להיות אמיתי. זה הגודל הרגיל של דג תנין, וזה הגודל של דג תנין כשאתה גר בטקסס. הזן הענקי הזה מוערך כבן כ-60 שנה, ומשקלו כ-90 קילו ואפילו יותר. הם אוכלים כמעט כל מה שנראה לעין, והטורף היחיד שלהם, מלבד בני האדם, הם תנינים. שום דבר אחר אינו גדול מספיק כדי לעמוד נגדם. הם בעצם דינוזאורים חיים, ובהחלט אחד המינים המסתוריים ביותר שניתן למצוא עורבים במימי טקסס.
ישנו בית קברות בקהילת השירה שמפורסם בזכות תופעה מוזרה מאוד, רוחות רפאים ששולטות בפנסים. ככל הנראה, לפעמים רוחות רפאים ישלטו על פנסים באזור הזה, כנראה בשביל לתקשר עם החיים ולענות על שאלות בסיסיות. Did you come through the vortex? Oh, wow. מה שמוזר זה איך שהאור נכבה באיטיות במקום להיכבה בצורה רגילה ומיידית. אין לדעת אם הסרטון הזה מזויף או לא, אבל אני לפחות יודע שיש לא מעט סרטונים כאלה ברשת ולא רק עם פנסים. מה אתם חושבים? ספה פשוטה אולי נראה כמו הדבר האחרון בעולם שאי פעם תפחדו ממנו, אבל יש ספה אחת משומשת שמוצעת למחירה בוואקו שכולם מפחדים מדי כדי לרכוש אותה. זה בגלל שדברים מוזרים קורים לכל מי שמתקרב אליה. הכל התחיל כשלקוח פשוט מסר את הספה לפני יותר מעשור, כי זה גרם ליותר מדי דברים רעים לקרות לחייו האישיים. הדבר הראשון שבעל החנות הבחין בו, מלבד הנימוסים העצבניים של מי שמסר אותו, היה שהוא בעצמו הרגיש מוזר כשהוא ישב עליו. גם הספה העריכה כמו גופרית, סירחון חריף שבדרך כלל מזוהה עם הגיהנום. למרות כל זה, הוא החליט לשים את הספה בכל זאת על עמדת המחירה. עד מהרה החלו דלתות מסביב לחנות להיפתח מעצמן, ולא ניתן היה למצוא עוד טלפון סלולרי, כאשר אנשים ניסו להשתמש בטלפונים שלהם בסביבה של הספה. זה לא הכל. לאחר ששני עובדים נגעו בספה, שניהם היו מעורבים בנפרד בתקריות עם הרכבים שלהם. יש גם כתם אדום כהה מתחת לקריות. מה לדעתכם קרה לספה הזו שהיא כל כך מקוללת? מלון דריסקיל הוא אחד מהמלונות הרדופים האגדיים ביותר בכל טקסס. תוכלו למצוא כאן ציור של סמנטה, ביתו בת ה4 של סנטור מסוים שלכאורה נפלה במורד המדרגות במלון ופגשה את הסוף שלה. אומרים שהנשמה שלה שוכנת בציור והיא תשנה את הבעות הפנים שלה אם תסתכלו עליה די הרבה. רק תראו מה קורה כשהיוטיוברית הזו בשם אמילי מעיפה מבט בציור. Has it changed? אחרי שהתחרפנה קצת, אמילי חוזרת באומץ אל התמונה ומעיפה מבט נוסף. נסו לבחון את התמונה כשהמצלמה מתקרבת אליה, ותגידו לי בתגובות אם אתם רואים את העיניים של סמנטה זזות. אני לא ראיתי את העיניים זזות, ככל הנראה רק אנשים מסוימים רואים את זה. הנה סרטון נוסף מזווית יותר טובה. יוטיובר בשם אוגו בלוג מסתובב בסקרנות באחוזה נטושה וישנה עם חבריו ביוסטון, כאשר המטרה שלהם היא לא באמת לחפש משהו באמת מיוחד. האחוזה המתפוררת נראית כאילו היא יכולה ליפול על ראשם בכל רגע, אבל הם ממשיכים באומץ להיכנס עמוק ככל שהם מעזים. בסופו של דבר הם נבלים ממשהו ומחליטים לעזוב. מאוחר יותר, הם מחליטים לבדוק את סרטון החקירה שלהם יחד עם עוד כמה תמונות דיגיטליות שצילמו, כאשר תמונה אחת במיוחד מושכת את תשומת ליבם. בתמונה רואים צללית של ילדה שמציצה אליהם דרך המעקה. ישנם צילומים נוספים של אנשים אחרים שהגיעו לבית הנטוש ותיעדו בווידאו תיעודים של רוחות אשר מסתכלות עליהם מבתוך הבית. הם טוענים כי הרוחות נראות כאילו שייכות לבן אדם מבוגר וילד. הסיפור נהיה הרבה יותר מוזר כאשר מבינים כי בבית הזה הוקל למוות גבר בשנת 2008, ועד היום לא מצאו את הרוצח. מאז, הבית הנטוש הזה התפרסם בזכות היותו כבין המקומות הכי רדופים ומפחידים בטקסס. חרקים אלה ידועים בכך כשהם עושים את אותו הדבר כמו יתושים, אבל על הפנים של אנשים בלילה, במיוחד על השפתיים שלהם. בגלל שהחרק הזה יסחול הפנים שלכם, הוא גם עלול להפיץ מחלה לא נעימה בשם צ'אגס. המרכזים לבקרת מחלות ומניעתן של ארצות הברית פרסמה דוח שאומר שיש לכם סיכוי של 30% לקבל צ'אגס במהלך כל החיים שלכם. אם זה קורה, אתם יכולים להרגיש בסדר במשך חודשים לפני שתופעות הלוואי יתחילו, וגם אז, תופעות הלוואי יכולות להיות מתונות בהתחלה. אתם יכולים להרגיש חום ועייפות, ואולי אתם תחשבו שיש לכם שפעת קשה, כשבאמת מה שקורה זה שהמחלה של החרק
החרק פשוט ממשיכה את דרכה עמוק יותר לתוך הגוף שלכם. המחלה יכולה להיות רדומה במערכת הגוף שלכם במשך עשרות שנים לפני שהיא תתקוף. זה יכול לגרום ללב שלכם לגדול כל כך עד שהוא לא יפעם כמו שצריך יותר. או שכל מערכת העיכול שלכם יכולה לגדול כל כך עד שלא תוכלו לאכול או להשתמש בשירותים בגלל התכווצויות כואבות בכל הגוף שלכם. מחלה זו יכולה גם לגרום למוות אם היא לא מתגלה מוקדם מספיק. וגם אם היא מתגלה, זה עדיין עלול להיות מאוחר מדי להיפטר ממנה לחלוטין. יש אפשרות לשלוט במחלה רק עם דברים שהם כל כך חזקים, שרק המרכזים לבקרת מחלות ומניעתן בארצות הברית רשאית לנהל אותם. ואפילו הם מגיעים עם תופעות לוואי מדאיגות שאף אחד לא ירצה שיהיה לו. ולחשוב שכל הסיבוך הרפואי הזה יכול להיווצר נטו מעקיצת חרק פשוטה אחת בטקסס.